ת' י"ד אנחנו מתחילים עם השורה 11 מלמעלה רומי ליאבייה לרבי אבייה שואל את רבי קושייה אצלנו במשנה למדנו ראו המדברת או ראו אותה פתאום שהיא מעוברת ושואלים אותה מה תלבוש של עובר זאב והיא אומרת מי שפלוני וכהנו אז רבי גמליאל ורבי ורבי אליעזר אומרים נאמנת ורבי יהושע אומר לא מפי אנו חיים הוא לא סומך על החזקת כשרות שואל אבי ירמי אמר רבי יהושע אינה נאמנת ורמינו יש לנו משנה במסכת העדויות. העיד רבי יהושע ורבי יהודה בן בטירה על אלמנת עיסא שהקשרה לכהונה. מה זה אלמנת עיסא? אז רש"י בפירוש הראשון אומר, דוגמה, אדם כהן, או אדם שכתב גט לאשתו וזרק לה את הגט. עכשיו, לא ברור האם הגט היה קרוב לה והיא גרושה, או שקרוב לו לא והיא לא גרושה. ומיד אחר כך הוא מת. אז היא ספק גרושה, ספק אלמנה. והלכה והתחתנה עם כהן ונולד לה בן. הבן הזה הוא ספק חלל. אימא שלו ספק אסורה, והוא בעקבות זה עוד ספק, ספק חלל. והוא היה נשוי לאישה, והיא תלמנה, הוא מת. אלמנה של חלל פסולה לכהונה, אבל אלמנה של ספק חלל, אז הם העידו כאן על אלמנת טיסה שהיא קשרה לכהונה. כן, מעמידים אותה על החזקה. פירוש שני, רש"י מביא בשם רבי יוסף ט"ב הלם להוסיף עוד ספק. א', הסיפור היה שהוא זרק גט קרוב לא קרוב לה. וב', מיד אחרי שהוא מת, היא מיהרה והתחתנה בתוך שלושה חודשים עם כהן. ולא יודעים אם אבל שנולד הוא בן של הראשון בכלל אין דיון אם היא גרושה או אלמנה. או שהוא בן של השני, ואז אם היא גרושה הוא חלל, ואם היא אלמנה הוא לא חלל. אז הוא מוסיף עוד ספק. בכל אופן, רואים שם שרבי ישוע ורבי יהודה במתירה מכשירים. תירץ רבה ואמר, אמר לו אחי אשתר, עתם אישה נישאת בודקת ונישאת. אז לכן אני אומר, לא בטח היא עשתה ברור, והתברר לה שהגט היה קרוב לו, לא, ולא היו פה גירושים. אבל אחי אישה מזנה בודקת ומזנה? כך מתרץ רבה. בא רובה ואומר, למה עשיתם דיון רק על רבי יהושע? אמר רובה, דרבי יהושע, דרבי יהושע, קשיא דרבן גמליאל, דרבן גמליאל, לא קשיא. הרי שם יש גם את רבן גמליאל, ווקטני שם בסייפה. אמר להם רבן גמליאל, קיבלנו עדותכם. אנחנו מאמינים לכם שכך שמעתם, אבל זה לא יעזור, למה? אבל מה נעשה שהרי גזר רבן יוחנן בן זכאי, שלא נושיב בית דין על כך, להטיל. למה לא? שהכוהנים שומעים לכם לרחק, אם תגידו להם חומרות הם יקשיבו, אבל לא, לרק... לא לקרב, תבואו להגיד להם להקל, הם לא יסכימו. אז תראה, למה אצלנו רבן גמליאל אמר שהיא מותרת לכהונה? היא נאמנת. פה הוא אומר שלא. אלא אמרו וזה רבן גמליאל, איזה רבן גמליאל, איזה רבן גמליאל, בריא. האח השם, אהתם הכוונה במשנה שלנו. היא אומרת, בטוח. מי שפלוני וכהנו. אז רב גמליאל מאמין לה. אבל שם, לא רק אנחנו מסתפקים, גם היא אלמנה בעצמה לא יודעת מה בעלה היה. היא גם בספ... בספק, היא שמא. לכן אין למי להאמין פה. לכן רב גמליאל אומר, הבדל של כהנים לא יתירו. דרבי יהושע, דרבי יהושע, נאם לא אלוקשיא, הטאם. היינו במשנה פה, סוגיה בכתובות, חד ספיקה. לא יודעים האם האיש הזה היה פסול לכהונה או לא. אז רבי יהושע מחמיר, אבל אחת טרי ספייקה, ספק אחד באלמנה בעצמה וספק נוסף, בבן שלה, או ספק אחד גם האם הוא פסל את אלמנתו, זה טרי ספייקה. אילקח, מסכם רובה ואומר לרבן גם יללים לי בורי, זה כל כך טענה חזקה, ואפילו בכלל ספייקה נמי מכשיר על סמך הטענה של הברי הזה. וכי ללאי שמא, דאפילו בספיק ספקא נמי פסיל. זה שיש כאן ספיק ספקא לא אכפת לרבן גמליאל, כיוון שהיא בעצם בעמדה של ספק ומחמיא. לרבי יהושע לך ספקא, דאפילו בבריא נמי פסיל, וכי ללאי ספק ספקא, דאפילו בשמא נמי מחשיב. תונו רבונון איזה הוא אלמנה תישא? שהעידו עליה למעלה רבי יהושע ורבי יהודה בן בתרא שהיא קשרה. כל שאין בה לא משום ממזרות, אין בה עירובים שכל הספקות שלה שום ספק ממזרות, ולא משום נתינות, ולא משום עבדי מלכים. כל אלה, הביאה שלהם פוסלת את האישה לכהונה. אז אין בהם שום ספק כזה. איזה ספק יש כן? ספק חלל. אמר רב מאיר, שמעתי, כל שאין בה אחד מכל אלו, מסיעין לי כהונה. נוס, לכאורה, הוא מסכים עם תנא קמא, אז מה הוא רוצה? הוא גם אומר, שאם יש אחד מכל אלו לא מסיעין, ואם אין, כן מסיעין. זאת הגמרת תשע. רבי שמעון בן אלוזור אומר משום רב מאיר, וכן היה רב שמעון במנסיה אומר כדבריו, כמו רב שמעון בן אלוזור, איזו ימנה תישא. אתה פותח ואומר כותרת, איזו אמנה תישא הכוונה שאתה מסכים שהיא כשרה? כל שנית, בה ספק חלל? והוא מסיים ואומר, מכירים ישראל ממזרים שביניהם לכן? אם יש לך ספק ממזר, תכשיר. כי אם הוא באמת היה ממזר, כולם היו יודעים. ואין מכירים חללים שביניהם לכן, ספק חלל צריך להחמיר. וכמובן, תחילת דבריו, בסוף דבריו סותרים, בתחילת דבריו הוא אמר, אי זוהי אלמנה תישא, היינו, שהוא כשר, ובסוף הוא מסיים ואומר, אין מקרים חללים שביניהם. אז גם זה הגמרא תבהר. מיד מתחילה הגמרא לשאול, אמר מה, אי זוהי אלמנת תישא, כל שאין בה לא משום המזהירות, ולא משום נתינות, ולא משום עבדי מלכים. עבדי מלכים זה העבדים של שלמה, של הורדוס, שהם התערבבו בישראל. החלל כן כשר. מה ההבדל? מה ישנה אנח? נאורייתא. לא ממזר או עבד שבה על אישה פסל אותה מכהונה. אז למה? וגם חלל, חלל שבה על אישה גם פסל אותה מכהונה. אז למה ספק חלל? אתה מכשיל. זה קושייה ראשונה. ותור... אמר רב מאיר, שמעתי קול שאין בה אחד מכלנו משיאים ניקאונה. <laughs> זאת אומרת, ספק חלל כן משיאים ניקאונה. אבל אלמנת ישא, אם היה בה ספק של ממזר, נתין ועבד, לא היינו משיאים ניקאונה, אז היינו תנא קמא. ותיאור, קושייה שלישית, רב שמעון אלעזר אומר משום רב מעבח, נראה רבי שמעון במנסיה אומר כדבריו, <laughs> איזו אלמנת ישא. שהיא קשרה, כל שנטמע בה ספק חלל. והוא מסיים, מכירים ישראל ממזרים שביניהם. ולכן ספק ממזר קשה, כי אחרת הוא היה מוכר, ואין מכירים חללים שביניהם. והוא אמרת רי שחלל קשה. אלו שלושת הקושיות לבאר את פירוש הברייתא. אמר רבי יוחנן, ממזר צווח, וחלל שותק היא כבעיני. כשאומרים לו שהוא ממזר הוא צועק מה פתאום? וכשאומרים לו שהוא חלל הוא לא מתייחס. זה הנפקמינה ביניהם. תנא קמא סבאם. כל פסול וקר עולה ושתיק. פסול. <coughs> ואחי קמא ותנא קמא. איזו ימנה תישא? כל שאין בה לא שתוק ממזרות ולא שתוק נתינות ולא שתוק עבדי מלאכי. שלא שמישהו אמר לו ממזר והוא שתק, אין שם ספק כזה. וגם לא היה שם שתוק חלל. אבל אם היה שתוק, אם היה שותק על אחד מהכינויים האלה, זה היה מעורר בנו ספק. לא היינו מכשירים. אז מה זה כן על מנת טיסה? שיש שם ספק חלל. לא שהוא שותק. וכאמר לרב מאיר, אה, אנחנו בקפסילי בקהל. אני מסכים אותך בשטוק ממזר, נתין, עבד. <laughs> שאם אדם הוא באמת ממזר, הוא פסול בקהל. אז כשצועקים למישהו ממזר, הוא לא היה אמור לשתוק. שם אני מסכים איתך, שאם הוא שתק, זה בעייתי. אבל שטוק חלל? כשר. למה? כי גם חלל בעצמו כשר לבוא בקהל, אז למה הוא שתק? ואיידה דשתיק שהוא לא אכפת לי, הוא לא מתרגש, אז אמרו עליו שהוא חלל. אז מה, סוף סוף הוא מותר לבוא בקהל, לכן אני לא חושד בו שהוא באמת חלל. אז זה נקרא שטוק חלל אי כביניי. תנא קמא ששטוק חלל פסול, כי הוא היה צריך למחות. רב מאיר אומר לא. Oh. זה היה תנא קמא בדעת רב מאיר. עכשיו, כאמר ליה רב שמעון בן אלוזור לתנקמה דרב מי, מתווכח מה דעתו של רב מאיר ואומר ככה איש מי עליך למחשה רב מאיר בשתיקה זה לא במקרה שאתה ציינת לא דקרו לי חלל ושתיק לא, שם לא אלא דקרו לי ממזר ושתיק מה שתנקמה הראשון סבר ששתוק ממזר פסול על זה רב מאיר חלק עליו וזה רב מאיר אמר קראו לו ממזר והוא שתק כשר. אז למה הוא שתק? ואי נשתיק סבר ממזר כל האיסלילי. מכירים ישראל ממזרים שביניהם? אז מה, יודעים שאני לא ממזר, בשביל מה לצעוק? אבל ממזר וצווח. חלל ושותק. פה פסול. ולמה החלל שותק? הוא אומר, עדיף לי שלא יהיה בלאגן. ואי דה אישתיק סבא מסטייד אלא מפקי מקהל. כל עוד שלא מוציאים אותי מהקהל ברוך השם לכן הוא שותק אבל בעצם זה שהוא שותק הוא מודה שהוא חלל אז שאמרנו ממזר צווח היא כבעיניו בין מי למי? בין נתנא הראשון של רב מאיר וגם לפי תנא קמא לבין נתנא השני רב שמע בן אלוזור בדעת רב מאיר תוני חדה. רבי יוסי אומר, יש מקומות שלא גורסים את הרבי יוסי אומר. שטוק ממזר כשר, שטוק חלל פסול. וטעניה אידך, שטוק חלל כשר, שטוק ממזר פסול. לא קשיא. אה, תנא קמא על איבד של רב מאיר. אה, לרבי שמעון בן אלוזור, על דרב מאיר. עד כאן, דף י"ד.